מאז ומעולם בני האדם ניסו להפוך את החלומות למציאות. מי היה מאמין שלפני קצת יותר מ-100 שנה, הסוסים והכרכרות יוחלפו במכוניות? כשהביטו על הירח, לא דמיינו שמישהו מאיתנו עוד יצעד עליו, ושהמחשב, המצלמה, היומן, הטלוויזיה והטלפון ייכנסו לתוך מכשיר אחד קטן. ומי האמין שצבעים על בסיס מים ייושמו על אלמנטים כמו עץ ומתכת ללא בעיה? רגע, רגע, רגע. צבעים על בסיס מים? על עץ ומתכת? ברור. הידעתם שברחבי העולם כבר התקדמו לצבעים על בסיס מים? אז הגיע הזמן שגם בישראל נשתדרג. אפשר ליישם צבעים על בסיס מים על כל חומר שתרצו. עץ, מתכת, ברזל, פורמייקה, קירות, והכל באיכות ללא פשרות. אבל האם צבעים על בסיס מים עמידים כמו צבעים על בסיס ממיס? ברור. מוצרים על בסיס מים מגיעים לרמות עמידות זהות בדיוק כמו אלו שעל בסיס ממיס. מה עוד? לא תצטרכו להתמודד עם הריח שלאחר הצביעה כי הם נטולי ריח. הם ידידותיים לסביבה, והם מתייבשים במהירות. תוך חצי שעה אפשר ליישם שכבת צבע שנייה ולסיים את העבודה באותו היום. ככה תחסכו בזמן, בעבודה וכמובן בכסף. הכירו את סדרת מוצרי פוליור על בסיס מים של טמבור. מוצרים אשר פותחו במעבדות טמבור בישראל והותאמו לתנאי מזג האוויר המיוחדים בישראל במיוחד בשבילכם. והחל מהיום הם מגיעים בשלל גוונים וגימורים חדשים המתאימים ליישום על כל משטח שרק תרצו, כולל מראה מט, שהוא הגימור הפופולרי לקירות. איכותיים, עמידים, בעלי כושר כיסוי מעולה, נטולי ריח, ידידותיים לסביבה, מתייבשים במהירות. וואו, זה בהחלט מתקדם. רוצים לדעת יותר? בקרו בבית טמבור או תלפנו למומחים שלנו, אשר תמיד זמינים עבורכם. אז למה אתם מחכים? הצטרפו אלינו וביחד נהפוך את החלום למציאות, ונעבור לצבעי טמבור על בסיס מים.